אתם רוצים באמת להגיע לאירופה, לא ביכולת כזאת. קשה להגיע לאירופה. תלוי, יש דברים יותר טובים ויש דברים פחות טובים. אני חושב שמה שפחות טוב אצלנו היום היה זה שלא סיכנו מספיק את השער. מבחינת החזקת כדור והגנה, אני חושב שהיינו בסדר. אבל לא סיכנו מספיק את השער, וזה אנחנו נצטרך לתת את הדעת ולשחק יותר טוב במשחקים הבאים. למצוא את ההרכב הכי התקפי שלנו ולשחק איתו. יא, יכול להיות שבגלל שאתם משחקים עם שלושה שחקנים מחליפים בקו האחורי גם היום, וגם אוריס קליימן ביכולת קצת חלשה, אולי בעצם כל הקבוצה נגררת אחורה, כדי לנסות לא לחטוף גול. א', אני חושב שהשחקנים ששיחקו היום בחלק האחורי היו טובים. לא ראיתי איזה בעיה. גם אופיר ממש טוב. וגם תומר היה לכיף. אז אני לא רואה בעיה, אני לא רואה בעיה עם בוריס. אני חושב שהבעיה היחידה שלנו זה שאנחנו לא מכניסים את הכדורים בעומק ולא מסכנים את השער מספיק, אין לנו מספיק רעיונות בהתקפה, וזה דבר שהיה לנו. אז צריך לחשוב איזה הרכבים מתאימים יותר. כי אנחנו חייבים לשחק יותר אמיץ לכיוון השם. גיא, יכול להיות שיש השפעה לכך ששחקנים לא יודעים מה יהיה איתם, ההכנות לעונה הבאה, יש קבוצות שכבר התחילו בתר לא, אי הוודאות הזה, אי הוודאות משפיעה עליכם? אולי זה גם בלידי ביטוי? זו תקופה שקיימת בכל הקבוצות, אני חושב שברוב הקבוצות. גם בעולם אגב, אני לא ראיתי שהצ'יצ'ריטו זה הפריע לו. הוא הפריע לו והוא לא יודע איפה הוא ישחק בשנה הבאה, אז צריכים לדעת להתמודד עם דברים כאלה. אני חושב שיש את זה בחיפה, עם יותר שחקנים, וזה בסדר גמור. אנחנו מקצוענים, אנחנו צריכים להתמודד עם דברים מבחוץ, ואני חושב שהשחקנים שלנו עושים את זה יפה. אני חושב שהבעייתיות הספציפית במשחק של היום היא בעייתיות מקצועית נטו. נטו, ממש נטו. שהיו לנו דברים בחלק הקדמי שעשינו טוב, והיום אנחנו עושים את זה פחות טוב, פחות רעיונות, פחות כדורי עומק, פחות כניסות לרחבה. ואני צריך לחשוב למה, ולגבש את ההרכב הטוב ביותר מהבחינה הזו, כי אנחנו לא יכולים לשחק על בלימה כל הזמן עם הנעת כדור. הנעת כדור זה נחמד, אבל ואפילו שליטה מסוימת במשחק זה נחמד, אבל צריכים לבעוט לשער וצריכים להגיע למצבים. אגב, מה שלום אלי דסה? הוא צפוי לחזור? לא רצינו לסכן אותו, אין לו פציעה ספציפית, הוא פשוט הרגיש מתח מאוד גדול בשרירים האחוריים. והסיכון של לפגוע בו ולאבד אותו עד סוף שנה...